מה שלומך אבא? זהב. אוקיי, אחר פחות מלאכותי, עשה את זה קצת יותר אוהב, יותר אנושי. מה שלומך אבא? אני מרגיש הרבה זמן שמקנן בי הרצון ללכת ללמוד קולנוע. כאילו, לא יודע, אני כיתה וב, כתבתי את התסריט הראשון שלי, נמיד ראיתי את אימא ואת סימה, ישבות במטבח עם המפזר חום, וממש ככה כתבו את התסריט. ולי זה תמיד מאוד מאוד היה לי רצון לייצר תסריטים. מצד אחד, מצד שני אני זוכר את עצמי שהייתי אפילו קטן, הייתי משחק בהמון משחקים של סיפורים, וכזה לספר סיפורים, מנסה להיות, לספר כמו שאתה היית מספר לי סיפורים שהייתי קטן, כשהייתי בא אליך והייתי אומר לך, אבא תספר לי סיפור על דוב ועל נמר, והיית ממציא סיפור שלם על דוב ועל נמר, ואתה אמרת שגם סבא היה ככה. וגדלתי, כאילו ראיתי שהבן איש חי מצליח לספר סיפורים, בדרך הסיפורים להביא איזשהו שינוי. רבי נחמן עם סיפורי מעשיות, זה הרבה יותר מוכר. אז ספר שמה שסיפורים באמת יכולים לשנות את העולם. סיפורים שלו מרתקים וחזקים מאוד. אבל ההתלבטות הזאת, האם ללכת לקולנוע, היא כבר המון שנים, הייתה בכיבוי. בשנה שעברה היה את התאונה המפורסמת שהייתה שברת את היד, שהעיפה אותי מהעבודה הסוציאלית. ושאני מושפזתי בבית חולים, שאני הייתי מושפז. שנייה. בבית חולים הרגשתי שעבודה סוציאלית היא לא עבודה שבאמת רציתי. אלא עשיתי אותה כדי שיהיה לי שהוא מקצוע שיפרנס אותי, כדי שאני יהיה יציב ואז אני אוכל ללמוד קולנוע. ואני זוכר שבגלי צהל, סגן מפקד גלי צהל שאל אותי, למה אתה בכלל הגעת לפה? אז אמרתי לו, אני רוצה לבדוק האם יש לי את היכולת העמידות בפני עולם ערכים מאוד שונה ממני, כדי לדעת האם אני בנוי ללמוד אחר קולנוע. אז אמרתי, אז אתה במקום המתאים. היה לנו ויכוח את זה, אבל העיקרון שהרגשתי המון פעמים, גם שהיה לי חולשות דתיות, שההבנה שאני צריך כאילו, יש לי תפקיד. ואני אתלבט. זו החלטה שאני צריך להתלבט, ובאתי, זה פלטפורמה מעולה, להתייעץ איתך, ככה, אתה חייב לשבת איתי שעה, ואתה לא יכול לברוח. מול כולם. כן, אתה לא יכול לברוח ממני. אז מה המחשבות שלך? יש איזה משהו מאוד מרתק. קודם כל, סיפורים, זה לא רק רבי נחמן ורבי איש חי וסבא, ואני, הזוהר אומר שהתורה היא כולה סיפורים. גם התנ"ך הוא סיפורים. אבל כל אחד מבין שהסיפור זה הכלי שדרכו התורה מעבירה את התכנים. קולנוע זה מלמדים אותך לספר סיפורים. הם לעולם לא יכולים ללמוד את התכנים עצמם, כי התכנים שהם בדרך כלל מעבירים, הם תכנים הפוכים ממה שאתה מאמין בהם. תדע לך, השתמשו בקולנוע בגרמניה, תראות את אנטישמיות. השתמשו בתיאטרון ביוון וברומא, לעודד שנאת ישראל. זאת אומרת, קולנוע כשלעצמו הוא כלי. אם אתה משתמש בו, בצורה, אם יש לך תכנים מספיק חזקים. יש הסרט המוכר, מטריקס, שהוא העיר הראשית שם מציון, ובעצם כל העולם הזה הוא בעצם רק איזשהו בבועה. זאת אומרת, אני חושב שהסרט הזה, הסרט מטריקס הצליח להעביר איזושהי אמירה מאוד מאוד חזקה גם בשבילי ברוחנית, שאני צריך לחקור אחרי האמת, ולא להשתעבד לחיצוניות. אני חושב שזה מהסרט מטריקס,
במהותו הוא סרט חובה לצפייה, כי הוא מעביר את העולם הזה, עד כמה שהוא בלי. הרי הניצחון של הגיבור במטריקס, מושג בידי ההבנה שלו, שכל העולם, שיכולת להרוג אותו, נמצאת רק בדמיון. אם הוא ימין שזה לא הורג אותו, אז זה לא משנה כמה יראו בו. ופתאום ההבנה הזאת היא שהעולם הזה הוא בעצם בבואה, ואם אתה באמת מאמין בערכים שלך, בערכים שלך הם שקופים לך, ואתה ברור לך שאתה הולך אחרי האמת, אבל שכן. לא ב-100%. זהו. לא ב-100%. זאת אומרת, השקפה שיש בה טיפה נוצרות, שהיא מבטלת את העולם הזה. ואומרת שבאמת לעולם הזה אין שום משמעות, הוא רק דמיון וכו'. אבל העולם האמיתי זה עולם הרוחני. ואין שום משמעות למעשים ממילא, אם אתה יכול לחזיר או אתה יכול קש. אבל זה ממש לא היהדות. היהדות אומרת, יש בהחלט ערך אמיתי לעולם המעשי. צדקה זה בכסף בעולם הזה. וסוכה זה בעולם הזה. קידוש במיוחד. קידוש, כן. קידוש שהוא על היין, כדי לבטא איזשהו משהו מאוד מאוד. ואין קידוש אלא במקום סעודה. זאת אומרת, העדות כן נותנת ערכים למציאות של העולם הזה. וזה הסכנה, כשלומדים ערכים, הקוראים לסרט הזה אמרת? מטריקס. מטריקס. אז אולי הגיע הזמן לייצר ערכים אחרים. מצוין. יש איזה מאמר של הרב קוק שהוא כותב, שכל הכלי הזה שנקרא קולנוע, או ספרות, או שירה, הוא כלי שנועד להפוך את התודעה העולמית. אבל היום, הכלי הזה שבוי בידי הקליפה. אומר, היום, אם אתה שומע חדשות, לרוב תשמע חדשות עם אג'נדה של כפירה. אתה רואה סרט, או אתה רואה תיאטרון, לרוב אג'נדה של כפירה. היום משתמשים, גם ספרות אומר, בכל אופן בימיו זה ככה היה. זה היה באג'נדה של כפירה. היום ברוך השם זה לא כך. אבל עדיין הרוב, רובה דירובה של הכלים העוצמתיים האלה נמצאים בידי הכפירה. והוא כותב שכל הכלים האלה נבראו בשביל להפוך את העמים כולם שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם ולעבודו בשכם אחד. אז בין השורות, מה שאתה אומר לי, שזה אידיאלי העולם הזה. אבל בעצם איך אתה מצליח לשמור על עצמך? תוך עולם מעורב כל כך. או. לשמור על הערכים. זאת אומרת, אני הרחשתי שהייתי בגלי צהל, שהדבר הזה מאוד חידד לי, דווקא בגלי צהל היה לי הרבה יותר קל ללמוד תורה או ללמוד חברותה, כי הרגשתי שאני לומד למען הכלל. זאת אומרת, פתאום היה לי איזושהי תחושה שאני לא עושה למען עצמי. דווקא המקום הזה של האנטי חידד אצלי משהו מאוד מאוד חזק. אבל אתה חווית ממני באותה תקופה, שאני אשאב אחרי הרעיונות של גלי צהל. יכול גם וגם. אם אדם גם נשאר. אבל באמת השאלה היא, אני שואל איך, החוכמה היא זה החלום של יעקב. זה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. זאת אומרת, למצוא את הדרך להיות בשני העולמות. לא רק בעולם הרוחני, ולא רק בעולם הרשמי. ולא פעם פה ופעם פה, אלא כל הזמן גם פה וגם פה. בבית שלי חושבים שהסולם שאתה מדבר עליו, שהוא סולם שמוצב ארצה, מאוד קריטי. ברור. ויש הדבר הזה והתהליך הזה, זה 3 שנים, 3 ימים של לימודים מאוד אינטנסיביים, שבתוכם המצב הכלכלי לא תמיד מאיר פנים. אנחנו רואים גם זה צד אחד, צד שני גם יש בעולם הזה מאוד מאוד קושי. שולי רנד, היה לו מצב כלכלי לא קל. זה עולם לא פשוט. וזה מאוד מפחיד את הבית שלי. לא רק שלא פשוט, הוא היום שבוי בידיים של מערכות אחרות. אתה נסה היום לקבל תקציב לסרט,
לא תקבל, כי יש להם אג'נדה. אם מלך הסרט טוב, לא ישדרו לכם, לא ישדרו אותו בערוצים החזקים, כי יש להם אג'נדה הפוכה משלך. זאת אומרת, אם תהיה מותאם לאג'נדה שלהם, אז לא ישווה כל המאמץ. ואם לא תהיה מותאם לאג'נדה שלהם, אז לא תוכל לשדר אותו. אבל למזלנו, הקדוש ברוך הוא היום יצר ציר עוקף אג'נדות. והוא? היום יש לך אפשרות לשדר כל סרט שאתה רוצה, בלי להיות משועבד לקו של ערוץ 12, לקו של ערוץ 13. שהם... אבל איפה התקציב, איפה הפרנסה, בעצם איפה... שאלה מאוד עיקרית, זאת אומרת, מה אני משיב לו, מה אני משיב? אני חינכו אותי, או חינך, אתה חינך אותי, סבא חינך אותי, שקודם כל יש עושים, ואז מגיע הכלי, ואז בונים את הכלים, ואז הקדוש ברוך הוא משפיע שפע. אבל זה, יש גישה סותרת שאומרת, לא, אני לא רואים את הכלים עכשיו, אז אין... אז כאילו, לאן אתה רץ? לא. אז זה נכון, זו שאלה מאוד קשה. זאת אומרת, בדרך כלל אתה אומר, יש לי אידיאל, והאידיאל יוצר את הכלים. אבל זה חייב להיות אידיאל מאוד מקורקע. זאת אומרת, שאתה רואה איך הכלים מגיעים. כי להיות באידיאל בלי שהכלים נמצאים בשטח, אז זה יכול להיות מציאות של מפח נפש. אדם משקיע, אבל הוא לא רואה תוצאות. הדרך היא ליצור מציאות שבו אתה יוצר אורות, תוכנית, זאת אומרת, וגם כלי איך לבצע אותה. במקביל, צעד צעד. ואז אדם יכול לבנות. זו הדוגמה של החיים של יעקב. יעקב, הוא עובד בבית לבן 14 שנה, נכון? מכין כלים. לקח עוד 6 שנים, עוד כלים. לפני כן הוא 14 שנה בבית שם ועבר, הוא מכין רק אורות. כן, אין לו כלים בכלל. יש לו מקליע עברת את הירדן. זאת אומרת, יש תקופה בחיים שאדם משקיע רק באורות, יש תקופה שאדם משקיע בכלים, והחיים של יעקב זה השילוב של האורות והכלים. אבל זה לא שאתה אומר, אני משקיע באורות, הכלים יבואו מאליהם. זה, תראה, זה התלבטות, כי בעצם, ואני הולך למסלול הגדול, אני גם... בסופו של יום אני עוסק בצילום, אז אני יכול בצד אחד, זה מאוד יעזור לי הכלים האלה. יש המסלול השני שהוא מסלול הרבה יותר פשוט, שהוא רק ללמוד את הסרטאות. שזה יום בשבוע, שזה לא 3 ימים. ואני מאוד מתלבט האם ללכת על החלום הגדול, לעשות כאילו 100%. או להגיד, בגלל שאני נשוי בגיל 26, אני אעשה מסלול מאוד מאוד קטן. ואני לא אלך על החלום הגדול, אני לא אבנה איזשהו אורות נורא גדולים, אלא אני אנסה ללכת על האורות המצומצמים. זה יכול להיות שזה משולב. אתה יכול לומר לעצמך, אני מתחיל היום בשלב א', לא קופץ מדרגות, אני לומד היום את השלב הראשון, אני יכול גם להתפרנס, יש לי איפה להתפרנס, ויש לי. אני לומד, באמת בסופו של דבר עיקר כל סרט זה רק התסריטאות שלו, כל השאר, במאי, ואצל השחקנים, וסאונד, ותאורה, וכו' וכו', זה הכל רק לבטא את הרעיון של התסריטאי. הגאונות של זה וזה התסריט. תשקיע בתסריט, השקעת באמת, וכל השאר כבר כולם פועלים שעושים את מה שאתה רוצה. אבל לצד שני, אם אני לימדת את הקולנוע, אני יודע איך יצא לי לעבוד במקצוע שלי, שאותו אני מפרנס כרגע, בצורה יותר טובה. זה התלבטות. אז לכן אתה אומר, אני יכול להגשים את החלום שלי בשלבים. ואז אם אדם מקשים את החלום בשלבים, אז זה חיבור שמיים וארץ. הוא לא מתנתק מהחלום, אבל הוא מתקדם עם החלום באופן שהוא לא דורס את המציאות. אבל אם אדם דורס את המציאות, אז זה עלול להתאכזב. לכן, כאבא אני מציע לך, לך עם החלום שלך, אבל תלך איתו בשיקול דעת. זה מה שגם היה החיים של סבא, אם אתה זוכר. סבא ממש היה ראשו בשמיים, והוא היה ממש האדם הכי מעשי, הכי מתחשב בפחים קטנים, כמו יעקב, כן? באנשים קטנים, בפחים קטנים, ברגשויות קטנות, נכון? הוא לא היה מתעלם מהמציאות. ממש רגיש לכל פרט במציאות,
בילדים, בנכדים, בסבתא, נכון? בנינים. השילוב הזה, השילוב מנצח. ו... שאלה שמשאר, שלא נוגעת רק אליי. כל מה שדיברנו לא נוגע רק אליך. אני משאר, אחרת לא היינו פותחים את זה לפני כולם, ככה עושים איזשהו פתיחה לחיים. אבל אני שואל שאלה הרבה יותר מהותית, שהיא קצת נוגעת לא רק לנושא לימוד של קולנוע דייקה, אלא נושא של לימוד בחברה חילונית או לימוד בחברה שהיא מעורבת בנים ובנות. וואה, זה קשה מאוד. זה באמת מורכב להיות בחברה מעורבת, כיוון שקוד ההתנהגות שלהם הוא שונה מקוד ההתנהגות שלנו. ואם אדם נניח רוצה ללמוד רפואה, או משפטים, או כל נושא אחר שהוא נלמד בדרך רק בחברה המעורבת, לא אומר לו אל תלמד, אמרו לו תלמד, אבל עם כללי התנהגות מאוד ברורים. זאת אומרת, קודם כל, דע לך שאתה חייב עוגן רציני מחוץ למערכת. זאת אומרת, אם יש לך שיעור קבוע בדף יומי, או שיעור קבוע בנושא אחר. אני מאוד משתתל שלי חברו אותה. כן, לא נדבר עליך, נדבר כללית. לא, אני גם, אז אני אספר ראשית, שאני בגלי צהל עשיתי קבוע חברו אותה, כי הרגשתי שזה היה דבר... לא תשאב. שהוא האור בתוך ה... כאילו, אני חושב שמה שמגדיר אותך כבן אדם, הוא ההליכה בתוך המנהרה, המנהרה של החיים, ומה הסוף? מה בסוף של יום אתה עושה? אני מאוד אהבתי איזשהו, שהייתי קטן, למדתי בחסידים, והייתי ביחסים, ואהבתי סיפור, למשל חרדים, עוד מאוד מתוק שאהבתי. שואלים, איך נהיים ילדים חילונים, לא דתיים, אז הוא סיפר שם סיפור, שילד של אברך, הוא רואה את אבא שלו חוזר מהעבודה, הוא פותח עיתון. וילד של בעל בית, הוא רואה שאבא שלו חוזר הבית, הוא פותח ספר, תורה, אז הוא בעצם לומד שהדבר העיקרי בסוף היום, אצל האברך הוא עיתון, ואצל הבעל בית הוא הספר. זאת אומרת, הלימוד הזה בעצם היום, הוא בסוף, או בסוף היום, הוא מה שמגדיר אותך כבן אדם. היכולת להשקיע את הזמן הזה, אם היה לי את כל הזמן, הייתי משקיע את כולו בתוך הדבר הזה. מצוין. הדבר השני, שהוא חשוב כשאדם הולך ללמוד במקום חילוני, זה לדעת לעמוד על עקרונות שלך ולא להיסחף. יש לנו משל טוב מאוד להשתמש בו היום. על מישהו ש... היה ראש ממשלה. כן, או כזה ראש נשיא ארצות הברית. ניגש לגברת... יובל דיין. כן. ואומר לה, את חיה בתוך עולם החילוני, אז תלחצי ליד. והיא אומרת לו? זה ממש מעורר השראה. בבקשה, תשמור על הכבוד שלי, אני... אל תיגע בי. זה מעניין. שמרה על העקרונות שלה בתוך... אבל אישרה לגברים, זה איך אנחנו... אני לא מסתכל... על שלילי. בדיוק. מסתכל על החיובי. יש פה משהו חיובי, הלוואי נלמד כולנו ממנה איך אדם עומד על העקרונות שלו. בכללי, אני חושב שכדי שנעשה איזשהו באמת איזשהו פודקאסט על היחס לנשים, אנחנו עם אמא בבית ואמא ממש... לכל ברור בעמדה אותי, אולי עשה איתה ביחד. אבל לחזור לנושא המרכזי, לתאימה המרכזית, יש הבדל בין אדם נשוי לאדם לא נשוי שהתערבו בעולם החילוני? בוודאי, כתוב בהלכה, מפורש. כשאדם נשוי זה יותר מגן עליו. כתוב שאישה היא כמו חומה לאדם. אבל זה לא ביטוח חיים. צריך הרבה מאמץ. יומיומית, תפילה יומיומית לאדם, לדעת לא להיסחף. לדעת, אני נשאר עם חוט שדרה זקוף ולא מקפל אותו בפני המערכת, במיוחד מערכות כאלה שהן מערכות מאוד עוצמתיות. שהן מערכות שיש להן המון עוצמה. אמא עשתה סרטים, איך הייתה התחושה שלך? שמחתי מאוד. הרגשתי שזה מביא... את רצון השם בעולם, מה הסרטים שעשתה? לגמרי. מאוד ולגמרי. הסרט הראשון שאימא עשתה, זה סיפור שסבא היה מספר. איזה סרט הראשון? ליל הסדר עם הסולטן. נכון. זה סיפור שסבא היה מספר, שהוא שמע אותו מרבותיו, ושמעו אותו, זה סיפור, השתמשו בכלי כזה של סיפור, כדי להעביר את הלכות ליל הסדר.
וזה היה הסרט הראשון. סיפור של סבא. ובעצם... זה היה תסריט. זה היה תסריט. זה מה אנחנו מסכמים בעצם. מה שבעצם אני לקחתי בסיפור פה, לגביי לפחות, זה שצריך לבנות את הרעיון בצורה של שלבים. כמו סולם. כמו סולם. כמו צו קרקע. תודה רבה.